אנחנו לומדים את המאמר באתי לגני תשכ"ב, אנחנו אוחזים בסעיף ד' עמוד בחוברת עמוד י' ד'. לפני שנמשיך סעיף ד', נחזור בקצרה על הנקודה של סעיף ג'. אנחנו רוצים לבאר במאמר מהו האוצר שלמעלה שנותנים לאנשי המלחמה כדי שינצחו את המלחמה. וכדי להבין מהו האוצר, הביא הרבה במאמר, באות ששייכת לשנה זו, אות י"ב, הביא את מאמר התיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, ולמטה מטה עד אין תכלית. והתחיל לבאר מה הכוונה אור אין סוף. והסביר שהכוונה אור אין סוף לא אור של האין סוף, אלא שהאור עצמו הוא אין סוף. הסברנו בעריכות מדוע האור נקרא שאין לו סוף ולא אומרים שאין לו תחילה, מכיוון שבעצם יש לו התחלה. האור הוא לא קדמון. עלה ברצונו שיתגלה עניין האור. על איזה אור אומרים שעלה ברצונו שיהיה האור? על אור אין סוף. כשמדברים בנוגע לקדוש ברוך הוא, בעצמו יש את הדרגה שנקראת העצמות, הוא בעצמו. הוא בא בעצמות עצמו, לפעמים משתמשים בלשון יכולת העצמות, היכולת של הקדוש ברוך הוא בעצמו. לאחר מכן יש את הדרגה שנקראת האור שכלול במקור. הדברים הללו הם נחשבים בעצם כמציאות אחת איתו. אנחנו כאן מדברים על האור אינסוף, שזה דרגה שלאחר הבחינה שנקראת יכולת העצמות ואור הכלול בעצמות, אנחנו מדברים על הדרגה שנקראת אור אינסוף, שבעצם עם האור הזה הקדוש ברוך הוא מהווה ומחיה את העולמות. והאור הזה נקרא אין לו סוף ולא אין לו תחילה, כי הכלל הידוע שכל דבר שיש לו התחלה חייב שיהיה לו סוף. חוץ מעניין האור שהתחדש ברצון הבורא, אין הכרח שמכיוון שיש מאור חייב שיהיה אור, עלה ברצונו שיהיה מציאות של אור, והאור הזה מכיוון שהוא דבוק לגמרי במקור, הוא מעין מקורו. ומכיוון שהמקור בוודאי שאין לו סוף, כי אין לו התחלה, גם האור יש לו את אותו תכונה שאין לו סוף. אבל יש לו התחלה, כמובן. היה זמן שלא היה אור, עלה ברצונו להתגלות באופן שלו. אבל זה שהאור דבק במקורו והוא מעין מקורו, גורם שגם באור יהיה עניין של אינסוף. הנקודה הזו רצוי להעביר יותר, שזה שהאור נקרא אינסוף, זה מצד שהוא מעין המאור ודבוק במקור. דבר שני, נרגש בו המקור. ודבר שלישי, יש באור כל הזמן טבע של רצו ועלייה להיכלל במקורו. ושלושת הדברים הללו הם ג' בחינות באור בעצמו, מדוע יש לאור את התכונה של האינסוף. מעין המאור, נרגש בו מקורו, ויש בו את טבע הרצו ועלייה להיכלל במקורו. לא ניכנס לג' הפרטים, אבל כל פנים צריכים לדעת שאילו התכונות של אור אין סוף, שלכן יש בו את העניין הזה של אין לו סוף. בסיום האות למדנו חידוש נפלא, שלמרות שהאור בוודאי יש לו התחלה, אבל מכיוון שהוא כל כך דבוק ומעין מקורו ונרגש בו מקורו, ויש בו רצו להיכלל במקורו, כמבואר שלושת הבחינות הללו, במאמר של הרבי קץ שם לחושך תשכ"ד, את שלושת התכונות הללו של האור, שלכן הוא מקבל את העניין של אין סוף, למדנו בסוף סעיף ג' שהאור מקבל גם את התכונה של אין לו תחילה. במה זה מתבטא? הרי יש לו התחלה. מה הייחודיות של העצמות שאין לו התחלה? שהוא יכול להוות נבראים מאין ליש. היות ולא אין עילה וסיבה, ואין לו התחלה, הוא יכול להוות נבראים מאין ואפס. ומה מרגישים הנבראים?
שנבראו ממנו באופן ישיר, גם הם מרגישים את הנקודה הזאת שכביכול אין להם התחלה. בעצם הם מבינים שלא יכול להיות שאין להם התחלה. כל דבר יש לו התחלה. אבל במציאות של היש כיש, כל מה שנברא בששת ימי בראשית, דומם, צומח, חי, מדבר, מה שאנחנו רואים בעולם שלנו, המציאות הגשמית של הדבר לא מספרת על שורשו ומקורו. שרואים את הדבר, רואים את היש. כביכול לא רואים ולא נרגש בו מצד עצמו שיש לו עילה וסיבה קודמת. ומדוע? כי העצמות שאין לו עילה וסיבה מהווה את היש הגשמי. וזה המעלה של עולם הזה הגשמי, שבו יש דווקא את כוח העצמות. כוח העצמות הזה, בפועל איך הוא מהווה באמצעות האור. אור אינסוף, שדבוק כל כולו במקור, שזה העצמות, את אותו תכונה שיש בו, שאין לו עילה וסיבה קודמת, הוא מעביר את זה גם לאור, ולכן גם באור יש את היכולת, תודה רבה, גם באור יש את היכולת להוות את המציאות של העולמות. זה הדביקות של האור במקורו. עד כאן מובן? דביקות, דביקות, עלה ברצונו שיהיה התפשטות ממנו, שנקרא בשם אור. האור מעין מקורו ודבוק מקורו. שתיים, האור נרגש בו מקורו. שלוש, באור יש רצו ותשוקה להיכלל במקורו. ולכן מצד הדביקות שלו הוא מקבל את התכונה שאין לו סוף, למרות שיש לו התחלה. שלב ב', הוא מקבל אפילו את התכונה של אין לו התחלה, שבכוח האור להוות מצד דביקותו במאור. אז מה שאור אין סוף... אם הוא דבק במאור, הוא כן אין סוף, יש לו התחלה. הוא נוצר, הוא לא היה מאז ומקדם, הוא לא קדמון. הקדוש ברוך הוא קדמון, היה זמן שהאור לא היה. הוא נוצר, היה רק המאור. נוצר האור, ואחרי שנוצר האור ברצונו, אז האור הזה כרגע, למרות שהוא אור, ומצד אחד הוא דבר נוסף על המאור, הוא לא המאור בעצמו, הוא דבר נוסף. זה לא יכולת העצמות, ולא האור הכלול במקורו. זה האור שהוא בעצם דבר נוסף על העצם, כי הוא גדר של גילוי, והעצם לא צריך להתגלות. העצם הימצאותו לכשעצמה, זה התוקף שלו. האור, כל עניינו זה לגלות ולהתגלות. ובזה שהאור הוא גילוי, הוא דבר נוסף על העצם. ובכל זאת, למרות שהוא דבר נוסף על העצם, מצד הדביקות שלו המוחלטת לעצם, למרות שיש לו התחלה, ולמרות שהוא דבר נוסף על העצם, אבל מצד הדביקות שלו הוא מעין המאור והוא אין סוף. אם מדברים בנוגע לכלים, על הכלים אני לא יכול לומר שהם מעין מקורם. הכלים זה כבר חסד, גבורה, תפארת, זה כבר ציור מוחלט. כשמדובר על ציור מוחלט, אי אפשר להגיד שהוא מעין מקורו, ודבוק במקורו, ונרגש במקורו. מה מבואר בחסידות על עניין הכלים? שהם דביקים במקורם בדביקות בלתי ניכרת. כי יש הבדל בין הדביקות של האור לדביקות של הכלי, וזה ממש מהות אחרת. דביקות האור במקורו ודביקות הכלי במקורו. ולכן דביקות האור במקורו במאור ודביקות הכלים במקורם, זה דביקות ניכרת וזה דביקות בלתי ניכרת. שלכן על הכלים, למרות שהם אלוקיים גם, הכלים דאצילות הם אלוקיים, הם לא מלאכים של עולם הבריאה, יצירה ועשייה, אבל אי אפשר לומר על כלים דאצילות שאין להם סוף, ובוודאי שאי אפשר לומר על כלים דאצילות שאין להם התחלה, כי הכלים הם מצוירים והם מוגבלים, והם דביקים במקורם בדביקות בלתי ניכרת. ולכן על הכלים לא אומרים לא אין סוף ולא אין התחילה. המקור שלהם זה האור? המקור של הכלים זה ברשימה, יש מושג של רשימה, יש מושג מהתאבות האור עם עין, נוצר עניין של כלים. אבל מכיוון שהם לא דביקים, הם לא דביקים במקורם בדביקות ניכרת, לכן על הכלים אי אפשר לומר את כל מה שאנחנו מדברים כרגע על האור, שהאור הוא אינסוף, הדיוק הוא דווקא על האור ולא על הכלי. וכל זה הסבר מדוע האור הזה שהוא אור אינסוף, הוא נקרא בשם אור אינסוף, וזה בעצם האוצר. איך הסברנו איך זה האוצר? שאדם שואל את עצמו איך אני מתמודד מול עולם הזה,
אם יש לאדם כוחות מוגבלים, הוא לא יכול לעמוד מול עולם הזה. אבל אם האדם יש לו כאן בעולם הזה את אור אינסוף, ודאי שאתה יכול לא רק להתמודד מול העולם, אתה יכול להגביה ולרומם את העולם. כי אתה נמצא בעולם שרק בעולם הזה נמצא אור אינסוף. בעולמות עליונים אין את האור אינסוף, יש שם אורות אלוקים מוגבלים. האור אינסוף אמרנו נמצא דווקא בעולם. ובפרט העניין של אין לו תחילה, זה נמצא רק בהתאבות יש מאין. התאבות יש מאין כדבר גשמי, יש רק בעולם שלנו. אתה שואל מה האוצר שנותנים לך? אתה נמצא בעולם שרק בעולם הזה נמצא האור אינסוף. וכאן נמצא האור מעין המאור. זה האוצר שאתה מקבל, שבאמצעות זה אתה יכול להתחבר לאינסוף בגלוי, ולפעול את השליחות שלך לנצח במלחמה, כפי שהסברנו מה הכוונה לנצח במלחמה. ניצחון המלחמה הכוונה לומר שהעולם מתנהל לפי הרצון האלוקי. זה נקרא הניצחון שבמלחמה, שהעולם מתנהל לפי רצון השם. עוד דברה אחת לפני שממשיכים הלאה. אין אחר כך בריאה, אבל יש כל רגע ורגע, יש התאבות של הבריאה כל רגע ורגע מחדש. אין התאבות של הבריאה מחדש, אבל יש חידוש הישנות, כפי שנראה בהמשך המאמר, כל רגע ורגע יש חידוש הישנות, כפי שנראה בהמשך המאמר, איך הבריאה חוזרת על עצמה בכל רגע ורגע. עדיין עברה קצרה, נדבר על זה בהמשך. יש עדיין הבדל בין על מה שאומרים אין לו תחילה, למה שאומרים אין לו סוף. למרות כל מה שדיברנו עכשיו, שיש דבקות של האור במאור, שתכונה מסוימת מאין לו תחילה עבר לאור, עדיין יש הבדל מהותי בין משהו לכתחילה אין לו תחילה, למה שאתה אומר שבאמצעות הדביקות שלו והרגשת מקורו, נרגש בו איזו תכונה שאין לו תחילה. על דרך שדיברנו בשיעור הקודם, שעל דרך צדיקים שהם דבוקים לגמרי במקורם, אז למרות הדביקות המוחלטת שלהם במקורם, בלשון הגמרא, איבאו צדיקה, איברו אלמה, אם היו רוצים הצדיקים, יכולים לברוא את העולם מצד דביקותם במקורם, עדיין מה שאין לו תחילה בפני עצמו, זה עניין אחר לגמרי, זה הרבה יותר נעלה. זאת אומרת, כמה שאנחנו מפלים את מעלת האור, כל הנקודה שדיברנו עכשיו, הדביקות והרגש מקורו, והתשוקה להיכלל במקורו, ולכן הוא ממש כמו המאור לדברים מסוימים, עדיין אין לו תחילה ממש, בוודאי יותר נעלה, ממי שנעלה בעין ארוך אפילו, ממי שמקבל את התכונה שאין לו תחילה, ויש לזה גם השלכה מעשית, בגילוי האלוקי בעולם, נגיע לזה בשיעורים הבאים, לבאר יותר את ההבדל בין אין לו תחילה לאין לו סוף. אבל זה על כל פנים, סיכום של מה שלמדנו בסעיף גם. הקדוש ברוך הוא בעצמו, רשב"י למשל, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה כמו המאור, אז גם אין לו תחילה. אתה סותר את מה שאמרנו או שאתה שואל? שואל התשובה שיש הבדל מהותי בין האור שדבוק במאור לאור, למאור בפני עצמו. המאור בפני עצמו זה המאור. אתה אומר שיש כאן אור, שמכיוון שהאור כל כך דבוק במקורו, אז אתה אומר שגם לו יש תכונה מסוימת שאין לו סוף, ובדברים מסוימים יש לו אפילו תכונה שאין לו תחילה. אז את התכונות האלו הוא מקבל מכיוון שהוא דבוק במקורו, והמקור בעצמו זה ממש שאין לו תחילה. הוא, יש לו התחלה. לאור אין סוף יש התחלה. אלא מה שיש לו דביקות שלכן הוא מקבל תכונה מסוימת. על דרך זה גם בצדיקים, שמדובר על אותם צדיקים שהם דבוקים לגמרי במקורם כמו רשב"י או נשמות האצילות, אז הדביקות שלהם מקנה להם תכונות מסוימות, שבתכונה הזאת היא ניכר האין לו סוף, ניכר כוחות אין סופיים של הצדיק, כי הוא כרגע דבוק, ובעצם הכוחות שלו שלו זה כוחות אין סופיים של המאור שמתגלים על ידו. ובכל זאת, הוא דבר נוסף על המאור, כי גם אור בדרגה הגבוהה ביותר שהיא דבוקה במקור, עדיין אומרים אור ומאור. כפי שדיברנו בשיעור הקודם בעריכות, איו וחיוי וגרמו אחד. איו וחיוי אחד, איו וגרמו אחד. אז יש איו ויש חיוי. אתה אומר שלמרות שזה איו וזה חיוי, זה הוא, המאור וזה האור, זה אחד. ואיו וגרמו אחד זה עוד דרגה. אבל זה לא אותו דרגה של האור, וגם האור זה לא אותו דרגה של האיו בעצמו.
אז מה זה השם השם שלנו בפרשה, יהיה אשר יהיה? כי מעכשיו זה יהיה התפשטות, נכון? יהיה אשר יהיה. אז אומר, יש פה התחלה. זה רק... השמות של הקדוש ברוך הוא, השמות של הקדוש ברוך הוא, כל שם מבטא עניין מסוים, הערה מסוימת, דרגה מסוימת. אנחנו כרגע לא מדברים על השמות כרגע, כרגע מדברים על הקדוש ברוך הוא בעצמו ועל האור. השמות של הקדוש ברוך הוא זה אורות בכלים. כל פעם שהאור בא בציור של אחד הספירות, אז אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא בשם מסוים. לכן בתפילה אומרים ברוך אתה, שזה הכי גבוה, השם אלוקינו מלך הגדול הגיבור והנורא. אז אתה מדבר על התכונות שלו ועל המלכות שלו ועל השמות שלו, ולפני זה אתה אומר ברוך אתה. כשאתה מדבר עליו בעצמו, אתה מדבר על דבר שהוא למעלה מכל השמות, אפילו למעלה משם הוויה, אתה. אתה קדוש ואחר כך ושמך קדוש. אנחנו מדברים כרגע על האור, שהאור לעניין המדובר כאן, האור והשם הוויה הוא עניין אחד. שם הוויה בדרגה הגבוהה ביותר, והאור זה אותו בחינה. אור ושם, כאן במאמר, הם משתווים לנקודה הזאת, שהאור ושם זה דבר שנוצר לצורכנו, אבל מצד שני, האור והשם דבוקים במקור, שלכן תכונות של המקור יכולים לחול על האור ועל השם מצד דביקותם במקור. צדיק יכול להיות שקול לשם הוויה? כן, כן. שקול לשם הוויה הוא יכול להיות. כן, כן. ויקרא לו, הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב, כן לנוקי ישראל. רש"י אומר, רבותינו דרשו, מסכת מגילה, קדוש ברוך הוא קראו ליעקב, כן, הצדיק שהוא בטל, לעתיד לבוא כתוב, שכל הצדיקים, והמלך כולם צדיקים, יקראו על שם השם. אתה תראה יהודי, אתה תראה את שם השם. בוא נפשט את זה יותר פשוט. מה הבעיה היום? בעצם, מי שיש לו עיניים, הוא רואה כל הבריאה רק שמות של השם. הוא מסתובב ברחוב, הוא רואה שמות של השם. כל הבריאה זה צירוף אותיות של השם. צירופי אותיות. רגע, רגע, רגע. זה הכל צירופי אותיות. בעצם אתה, אין בעולם שום דבר. זה הכל, מה זה גלות? כל הגלות היא שרואים את הנוצר מהאותיות והשמות ולא רואים את השמות המהווים. בעצם, כל ההתאבות כלל שאתה מסתובב ומה שאתה נוגע, אתה נוגע בשמות של השם. כל דבר, דומם, צומע, חי מדבר, זה צירופים ותמורות וחילופים של ריש למד אלף שערים, שמתגלגל בזה הצירופי אותיות של החבבית אותיות, שאיתם השם ברא את העולם, כמבואר בספר יצירה. מה הבעיה? מה זה גלות? זה כמו שאני מדבר איתך בשפה, אני מדבר איתך עם חיות, אתה אומר, תשמע, הוא דיבר, אני לא מבין את השפה שלו בכלל. אבל ראיתי שהוא דיבר בחיות. לפחות אתה שמעת, אתה אומר, האדם הזה, הוא מבין. הוא דיבר שעה שלמה, והיא דיבר והסביר, וראיתי שהיה שם, אני לא הבנתי כלום. אז בעצם שמעת את הדובר, ולא הבנת את תוכן האותיות לגמרי. זה מה שקורה איתנו. אנחנו מסתכלים בעולם, כל מה שרואים זה אותיות של השם. אבל אנחנו לא רואים את האותיות, רואים רק את מה שנוצר מהאותיות. מה זה גאולה? שפתאום נראה את האותיות שנמצאים בדברים. כי בעצם עכשיו זה הכל אותיות. הכל אותיות. חילופי מזג אוויר, חילופים בדברים, זה הכל חילופי שמות. מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. שהיה לביתו של רב חנינא בן דוסא, שלא היה לשמן לערב שבת. זאת אומרת, ביתי, אבל חומץ יש לך? כן. מי שאמר, אני לוקח את השמן, מחזיר את זה לשורש העליון, אומר צירוף חדש, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. סך הכל מחזיר את זה לאותיות, ומצרף את האותיות מחדש. אבל צריך לדעת להחזיר את זה לאותיות. בתוך האותיות של השם יש שם הוויה. מה ההבדל בין השמות שיש אצל יהודי, לשמות שיש בכל הבריאה כולה? שבכל הבריאה כולה יש שמות אלוקים, שינדלד יוד, צבקות. ואצל עם ישראל איזה שם יש אצל היהודי? שם הוויה. אז בעצם גם עכשיו, מה מחיי יהודי שם הוויה? ומה מחיי את כל הבריאה שאר השמות? כל דבר לפי מעלתו ומדרגתו, בזה גוף יש חילופים וצירופים ותמורות. אבל בעצם הכל זה אותיות. אצל צדיקים, מכיוון שהגוף שלהם מזוכח, אז אצלם שם הוויה יותר בהתגלות. אז הם פועלים בכוח שם הוויה שנמצא בתוכם. ואנחנו מכיוון שיש עיוותים, עוונותיכם מבדילים, ויש את החומר של הגוף שלא נותן לאותיות להתגלות בנו, אז יש מחסום בין האותיות למה שאני מצד עצמי. רואים את הדבר ולא רואים את האותיות. ואז האותיות לא מצליחים כמו שצריך. אז מה יהיה לעתיד לבוא? שמכיוון של רוח התומה אוויר מן הארץ. אז אצל היהודי כל אחד יאיר שם הוויה,
השם הוויה שמאיר בתוכו, הוא יגרום את הדברים, הוא ייצור את הדברים, הוא יעשה את הדברים, כי בעצם שם הוויה שנמצא בו כרגע, יבוא לידי גילוי. העסק לא מסובך. ברגע שמורידים את האלם ואסתר, רק הכל מתגלה. וכל העבודה שלנו זה לברר ולזכח את האלם ואסתר, שיראו את השמות ואת האותיות בתוך העניין בעצמו. עד כאן סיכום קצר של פרק ג'. נתחיל פרק ד' קצת. שיר במאמר. והנה מהאור הזה, מאיזה אור? מהאור אינסוף, היו עולמות וספירות עד אין קץ ובלי גבול כלל. מאותו אור, אור אינסוף, ממנו יש עולמות וספירות עד אין קץ. והיינו, עוד רגע נראה מתי זה. כן, עוד רגע, זה לפני הצמצום. לפני הצמצום. והיינו, דכיוון שהאור שהוא מעין המאור, ובבחינת אינסוף, הרי מובן שהנבראים שנתאבו ממנו, אפילו כמו שהם למטה, הרי הם באופן של בלי גבול, ובלי גבול האמיתי. זאת מכיוון שהם נתאבו ממנו והוא בלי גבול, אז כל נברא שנתאבה ממנו, גם הוא בלי גבול. הוא מבאר שהעניין זה בלי גבול ואינסוף האמיתי בעניינים שנתאבו מאור אינסוף, ישנו בכל הדרגות. כלומר, כרגע, בכל הדרגות שנוצרו ונתאבו באמצעות האור אינסוף, יש בהם כרגע אינסוף. אנחנו נמצאים בעולם מוגבל. יש בתוך העולם שלנו, וכל שכן בעולמות שלפנינו, ישנם כוחות אינסופיים בתוך מציאות העולם, שנמצאים כרגע בתוך העולם, כי ההתאבות באה מהאור, והאור הוא אינסוף. אז יש כרגע כוחות אינסופיים. ואם אתה נוגע בכוח האינסופי הזה, אז אתה רואה את העולם בצורה אחרת לגמרי. כמו שהרב אמר לאיזה סטודנט ששאל אותו, האם זה נכון שהרבי יכול לעשות מופתים? אז הרב אמר לו, זה לא רב, כל יהודי יכול לעשות מופת. אם הוא מתרומם ומתחבר לנשמה שלו, שיהיה אינסוף, אז אם הוא נוגע בכוח האינסופי שבנשמה, אז הוא יכול להתחבר עם האינסוף. נו, לגעת בנשמה ברובד האינסופי שלה, אז זה צריך צדיק שיודע לגעת בנשמה במקום הזה. אבל בעצם יש רובד אינסופי בנשמה, שמהמקום הזה יכול להיות גילוי של האינסוף. נו, אז איפה אנחנו רואים את האינסוף בתוך העולמות? מתחיל לבאר עניין זה מהדרגה יותר עליונה למעלה מעלה. הוא מביא על זה מאמר ההידרה זוטרה. כאי בוצינה דהתפשת כל סתר ואיבר. וכד תסתלק למין דלון, לא תשתקח אלא בוצינה בלחודי. כתוב בהידרה זוטרה, זה חלק בזוהר, שרשבי אמר לקבוצת תלמידים, כמו אותו אור, שמתפשט לכל צד ופינה, ושתסתכל על האור בעצמו, אתה תראה שהאור הוא אחד. כלומר, יש לך נקודת אור באמצע, מכיוון שהנקודת אור היא מאוד חזקה, היא מתפשטת לכל הכיוונים. איך אני יודע את העוצמה של האור? אני יודע את העוצמה של האור מהמקום הרחוק שהאור מתפשט לכל הגוונים, אני יכול לדעת עוצמת האור. אם האור מגיע למרחק של כמה מטרים, אז הוא אור מוגבל. אם האור הזה תופס את כל חלל החדר, אני מבין שבעצם הוא באמת אור אחד, אבל העוצמה שלו מאוד חזקה, והראיה שהוא יכול להתפשט לכל חלל החדר. ואם חלל החדר הוא יותר גדול, והאור מתפשט לכל חלל החדר, אני מבין את עוצמתו. אומר הזוהר הקדוש, הדרגה הזאת של אור אינסוף, שעליה אנחנו מדברים, היא באמת דרגה אחת. אבל מכיוון שהיא אינסופית, היא מתפשטת בכל סדר העולמות. אז היא אחת, אבל לעוצם, עוצמתה האינסופית, יש לה יכולת להתגלות בכל מקום. אז זה שהאור אינסוף מתפשט בכל סדר ההשתלשלות, זה מראה שהוא אור אינסוף. עוד מעט נראה איפה רואים שזה מגיע לכל המקומות. אבל זה שהוא אינסוף, הראיה שהוא מגיע לכל מקום. בואו נדבר על זה באותיות פשוטות בעבודת השם. האדם נמדד במרחק שהוא יכול להגיע לאנשים שרחוקים ממנו, פיזית ונפשית. ואז אתה יכול לדעת עד כמה האדם הזה הוא יותר אינסוף. יש אנשים שאומרים, תראה, אני יכול לגעת באנשים שהם כמוני פחות או יותר עם בעלי מצב רוח חמים ונעים, בהם אני יכול לגעת. שאתה אומר, תשמע, אני יכול להגיע גם מישהו קצת ככה רציני, אבל לא מישהו מראה שחורה לחלוטין. אם האדם יכול לגעת בכל סוגי האנשים, זה מראה שבעצם אצלו מאיר איזה נקודה אינסופית. אז הנקודה האינסופית מתפשטת בכל מקום. כמה שיש נקודה יותר אינסופית,
שהיא בעצם דביקות למקור. אתה יכול לגעת ביותר פינות, ביותר מצבים, זה לא רק אנשים. אנשים, מצבים, בעיות, אתגרים. אני יודע לפתור רק בעיות עד מקום זה. בסדר? הבנתי, עד המקום הזה, מכיוון שלך יש גם את הגבול. זאת אומרת, האינסוף נמדד ביכולת לגעת, לגעת ולפתור ולרומם ולהגביע אנשים רבים שונים לחלוטין. אז אני מכיר את הבוצינה, את הקו של האור אינסוף, בזה שהוא מתפשט ומאיר צדדים שונים. זה האור אינסוף שמאיר בכל העולמות. אז הוא בעצם אור אחד, אבל מכיוון שהוא אינסוף, הוא מאיר בכל העולמות. איך קוראים לדרגה הזאת בסגנון אחר, שלמדנו עליו בזוהר ואומרים את זה בפתיחת אליהו? לדרגה הזו קוראים אנטוחד ולא בחושבן. אנטוחד ולא בחושבן זה הדרגה הזאת שהיא מיוחדת, ייחודית, אבל מצד שני היא יכולה לגעת בכל המקומות. מכיוון שהוא חד, הוא יכול להגיע בהרבה מקומות. זאת אומרת, הייחודיות שלו שהוא פשוט, והפשיטות שלו נותנת לו אפשרות לגעת בכל מקום. בואו נראה זה בלשון של המאמר. בעניינו ברוחניות שהתפשטותו היא ללא הגבלות כלל. הרי למיטתו הוא בוצינה בלחדאי, שהוא בחינת חד. זאת אומרת, יש פה דבר והיפוכו. הוא אחד, ייחודי, והוא מגיע לכל מקום. והיינו שיש בזה שני הופכים. שעניין זה שהוא בחינת חד, באופן של אחדות ופשיטות בעצם, הרי הוא מתפשט לכל סתר ואיבר. זה שהוא בעצם כל כך מיוחד וכל כך פשוט, בזה יש לו יכולת להתפשט לכל מקום. זה מראה את הפשיטות שלו ואת האחדות שלו, שמכיוון שהוא פשוט הוא יכול להגיע לכל מקום. ממשיך לבאר, זהו מה שכתוב בפתח אליהו, אנטו חד ולא בחושבן, שגם עניין זה קי על תכלית העילוי למעלה באור אינסוף. כפי שמבאר אדמו"ר האמצעי בתורת חיים סוף פרשת נוח, שבמאמר פתח אליהו מונה כמה מדרגות. מתחיל מהדרגה היותר עליונה, שעל זה הוא אומר, אנטוחד ולא בחושבן. הרי בפתיחת אליהו יש שלוש דרגות. אנטוחד ולא בחושבן, הדרגה הגבוהה ביותר. לאחר מכן, אנטו אילה על כל אילה אינסטימה על כל סטימין. ולאחר מכן, הדרגה השלישית, אנטו דאפיקת עשר תיקונים. זו הדרגה יותר נמוכה. מה זה אנטוחד? קאי על אחדות הפשוטה. מה זה ולא בחושבן? היינו שאינו בגדר חשבון כלל, להיותו למעלה מכל עניין הספירות. אנטו חד ולא בחושבן, הוא אחד שהוא לגמרי לא שרח עם הספירות. הספירות הן במספר 10, וכל ספירה יש את הציור שלה. האנטו חד הוא למעלה מכל הספירות, הוא לא בגדר הספירות. זה הפירוש הראשון באנטו חד ולא בחושבן. אחד שהוא לא בגדר הספירות. זאת, זה לא דרגה שנקראת 11. זה אחד שהוא למעלה מכל הספירות. אמנם בהכרח לומר שמאחדות הפשוטה ניתבו ריבוי הנבראים, כמבואר בארוכה בתורת חיים שם. מהדרגה הזאת שנקראת האנטוחד, הדרגה הזאת היא מהווה את ריבוי הנבראים. המצד אחד היא חד, מצד שני כל הנבראים נוצרו רק ממנה. כמובן גם המבואר לעיל מגרת הקודש, שהבריאה מעין ליש עם אור אינסוף, שהאור הוא כעין המאור, עם מהותו ועצמותו של המעציל ברוך הוא, שמציאותו ומעצמותו, ואינו עלול מאיזה עילה שקדמה לו חס ושלום. אמרנו, מי מהווה את הכל הקדוש ברוך הוא? והמהווה בפועל זה האור שדבוק במקורו. ומה התכונה של המאור שמציאותו מעצמותו, ואין לו שום סיבה קודמת. ואם כן, ריבוי הנבראים הוא דווקא ממקום כזה ששם הוא אחדות הפשוטה, ששם אין עילה וסיבה שקדמה לו חס ושלום. רק מהדרגה הזאת, איזה דרגה? של אנטוחד. שמה היא הדרגה של אנטוחד? שאין לו עילה וסיבה קודמת? רק מהדרגה הזאת יכול להיות התהווי ריבוי הנבראים. כי כדי לברור ריבוי נבראים שונים ומשונים, שזה מה רבו מעשיך השם, זה תלוי דווקא מתי שהמהווה אין לו שום עניין של ציור. השמהווה אין לו ציור והוא אנטוחד, ממנו יכול להיות ריבוי נבראים. אז יוצא לפי זה שתי פירושים באנטוחד ולא בחושבן, שמשלימים אחד את השני. הפירוש הראשון, אנטוחד ולא בחושבן,
שהוא לא בגדר של חשבון לגמרי. הוא לא בגדר 10 ספירות. הוא פשיטות מוחלטת. הפירוש השני, אנטוחד ולא בחושבן. מהדרגה של האנטוחד, הגיעו נבראים בלי חשבון. בלי חשבון הגיעו ריבוי נבראים. אז תלוי על מי אתה אומר את האנטוחד. אתה אומר עליו שהוא אנטוחד ולא בחושבן, הוא אנטוחד ולא בגדר החשבון של 10 ספירות, הוא לא 11, הוא לא בגדר לגמרי של אותם 10 ספירות, ומזה נובע ונגזר הפירוש השני, שמצד הדרגה של האנטוחד, מצד זה נהיה בלי חשבון נבראים. כי מישהו פשוט לחלוטין, והוא לא מורכב לגמרי, ממנו יכול להיות ריבוי נבראים עד אינסוף. אז עוד פעם מה אנחנו רואים? אתה שואל איפה האינסוף נמצא? האינסוף נמצא דווקא בעולם הזה, ובשני פרטים. פרט ראשון, הרגשת היש של עולם הזה, בא מהמקום של מישהו יש האמיתי, שאין לו עילה וסיבה קודמת לו. אז הנה כאן ביש, אני פוגש את האינסוף. נקודה שנייה, איך אני פוגש את האינסוף? בריבוי נבראים שאני רואה בעולם שלנו, סוגי נבראים שונים ומשונים, בריבוי עצום מאוד, איך יכול להיות כל כך הרבה ריבוי נבראים שונים ומשונים? אלפי סוגים של אבנים ואלפי רבבות סוגים של צמחים, בעלי חיים ואנשים. זה מכיוון שהוא מגיע מהמקום של עם תוחד, שעם תוחד הוא אין סוף, לכן ממנו יכול לבוא ריבוי נבראים בלי חשבון. אז לפי הפירוש השני, מה זה ולא בחושבן? ולא בחושבן, ממי שהוא אנטוחד ולא בחושבן, שהוא לא בגדר החשבון, ממנו יגיע ריבוי נבראים עד בלי חשבון. זה, אז אתה שואל איפה האינסוף נמצא? איזה אוצר יש לך? המציאות של העולם כיש, וריבוי הנבראים שנמצאים בעולם, ועוד מעט נראה את אחדות הנבראים שנמצאים בעולם. זה פרט שלישי, כל זה מגלה את האינסוף. מה זה אחדות הנבראים? אנחנו רואים שריבוי הנבראים שבעולם חיים באופן מסוים שהם כל אחד משלים את חברו. כמו שבגוף האדם, רמח איברים ושסה גידים, כל איבר יש לו את התכונה שלו ואת הכוח שלו. וכל האיברים וכל הכוחות וכל החושים בעצם משלימים אחד את השני. האחדות וההרמוניה שיש בין כל הכוחות, החושים והאיברים, זה גילוי של האין סוף בבריאה. כי מצד אחד, כל יש נמצא בגדרים שלו ובתכונות שלו, וכל אחד רוצה את עצמו ואת ההתפשטות האישית שלו. זה שאנחנו רואים שבכל הנבריאה בעצם יש פאזל אחד, שכל החלקים משלימים זה את זה, וכל התכנים וכל הטבעיים וכל התכונות, בעצם זה שלימות של נקודה אחת, זה מגלה את האינסוף. נמצא. שבגימל פרטים מתגלה האין סוף דווקא למטה מטה עד אין תכלית. דווקא בעולם שנברא יש, כאן יש את היש האמיתי. דווקא בעולם שיש ריבוי נבראים עד אין סוף, בלי חשבון, עוד ועוד ועוד סוגים, זה מגלה את האנטוחת. היש האמיתי שהוא אין סוף. ודווקא בעולם שכל הנבראים כולם משלימים זה את זה, ובעצם כולם מאחדים אחד את השני, זה מתחיל מגוף האדם כאדם כאיש קטן, והעולם כגוף גדול שכל החלקים משלימים אחד את השני, כל זה מגלה את כוח האינסוף שיש בבריאה. בואו נראה את זה עכשיו בלשון המאמר, את הפירוש השני באן תוחד ולא בחושבן, שהוא בעצם משלים את הפירוש הראשון. מזה מוכרח בפירוש הבית, באן תוחד ולא בחושבן, כפי שמבאר במאמר, שהוא בבחינת ריבוי ביותר, שלא בערך לחשבון דה 10 ספירות. אתה רואה בעולם שיש בלי סוף נבראים. בפירוש הראשון אמרת מה זה אנטוחד ולא בחושבן. פשוט, האחד הזה הוא לא בחשבון של ה-10 ספירות. אבל מזה אתה מגיע למקום אחר לגמרי. שיש ריבוי נבראים הרבה יותר מ-10 ספירות. שלא בערך. הם באמת כולם באים דרך ה-10 ספירות. אבל הם באים בריבוי אינסופי. בזה יובן גם הלשון ולא בחושבן, שמזה משמע, שאף שאינו בגדר של חשבון, מכל מקום שייך כסל כדאי תך לומר שהוא בגדר חשבון. והרי, באחדות הפשוטה,
לא שייך אפילו כסלקדייתך שיצטרכו לשלול עניין זה, על דרך מה שכתוב בשער הייחוד והאמונה, שלא שייך לומר על חוכמה רומה ועמוקה שאי אפשר למששה בידיים. ולכן צריך לפרש כפירוש הבית הנעל, שלא בחושבן היינו שהוא בחינת ריבוי ביותר, שלא בערך לחשבון דרס הספירות. רבו אומר פה דיוק נפלא, למה מוכרחים לומר את הפירוש השני באן תוחד ולא בחושבן? פירוש הראשון לכאורה נראה הרבה יותר עמוק. אן תוחד ולא בגדר הספירות. הפירוש השני, אן תוחד שמהווה ריבוי נבראים ללא חשבון. לכאורה הפירוש הראשון הוא הרבה יותר עוצמתי. אתה אפילו לא לגמרי בגדר הספירות. אומר הרב, לכאורה זה הפוך. כשאתה אומר אן תוחד ולא בחושבן, אתה צריך לשלול. ולומר, תדע, אותו אחד שאן תוחד, שזה האור, האור הפשוט, אור אינסוף, הוא לא בגדר הספירות. על מה אתה צריך לשלול? על דבר שיש שייכות. ואז אתה צריך לשלול. על חוכמה אף אחד לא אומר שאי אפשר למשש את החוכמה בידיים. למה? כי חוכמה וידיים לא מתחברים בשום מקום, לא בדמיון ולא בפועל, ולכן אף אחד לא אומר, תשמע, החוכמה הזאת אי אפשר למשש אותה בידיים, כי לגמרי לא קשורה עם עניין של ידיים, ולכן אף אחד לא אומר עניין של ידיים בנוגע לחוכמה. אם אתה שולל משהו, זאת אומרת שיש שייכות, כי אם אין שייכות אתה אפילו לא שולל. לפי הפירוש השני שאמרנו באנט אוחד ולא בחושבן, שם בדרגה הזאת אתה לא אומר שהאנט הוא לא בגדר החשבון. בפירוש השני שאתה אומר אנט אוחד ולא בחושבן, אתה אומר האנט אוחד רק ממנו יכול להיות ריבוי נבראים ללא חשבון. אז הפירוש השני יותר מסתדר, כי הפירוש הראשון אתה שולל, אם אתה שולל זה מראה על שייכות, ובעצם אין שייכות. אין שייכות בין האנט אוחד לספירות, כי הוא לגמרי לא קשור עם הספירות. אין דמיון בין הספירות לאיו. הספירות נקראים כדבר חדש לגבי הפשיטות של האיו. בפשיטות של האין סוף אי אפשר בכלל לדבר על מספר 10. ולכן הפירוש היותר מדויק באנט אוחד ולא בחושבן, שהאנט אוחד ממנו נוצרו בלי חשבון נבראים. וזה גם מה שמבואר בתורת חיים שם, שהתגלות העניין דאנט אוחד ולא בחושבן. אחדות הפשוטה אינו בעקודים, ואפילו לא בנקודים, אלא דווקא בברודים. מסביר אדמו"ר האמצעי, איפה מתגלה הדרגה הגבוהה הזאת של אנט אוחד? יש עולם שנקרא עולם העקודים, שם 10 ספירות עקודים במקום אחד. זה 10 ספירות שגנוזים במקום אחד, אין בהם עדיין התחלקות, הם עקודים ונמצאים בכלי אחד. נקודים, זה כבר 10 ספירות איך שכל אחד בפני עצמו, זה בעולם התוהו. ברודים, זה 10 ספירות בעולם האצילות שהם בעצם מתכללים ספירה בספירה. אז יש התכללות לפני שיש התחלקות, זה נקרא עקודים. יש מציאות של ספירות כמציאות כל אחד בפני עצמה ללא אחדות, זה נקרא נקודים. ויש איך שהספירות נמצאים 10 ומתחברים אחד עם השני. מה זה בכוחות הנפש? בכוחות הנפש יש לנו גם 3 בחינות. אמיתת עניין ההתכללות עד שהיא באופן של אחדות הפשוטה אינו בכוחות היולים שבנפש, ואפילו לא בכוחות הנפש, ואפילו לא בכוחות המתפשטים מהנפש, שלא נתלבשו עדיין בפרטי חלקי הגוף, אלא דווקא לאחרי שבאים בהתחלקות לכמה חלקים בגוף, אזי נעשית התקהלות הכוחות זה מזה, ועד להתקהלות בתכלית ועד לאחדות הפשוטה. כל מה שהשם ברא באדם זה בדוגמה של למעלה. כמו שלמעלה יש עצם, יש 10 ספירות עקודים בכלי אחד, ללא התחלקות של 10 ספירות. יש נקודים, 10 ספירות כנקודה, כל אחד, בלי התכללות. ויש 10 ספירות ברודים, שזה תכלית הכוונה, שה10 ספירות מתאחדים אחד עם השני. גם בנפש של האדם יש את אותם בחינות. יש את עצם הנפש, לפני שיש כוחות.
יש את עצם הנפש לפני הכוחות, יש את הדרגה השנייה, הכוחות היולים שבנפש, כלומר, הכוחות הפוטנציאליים בנפש, שאפשר לקרוא להם כוחות היולים, יש כאן אפשרות לעניין של כוחות, זו דרגה שנייה, לא עצם הנפש בעצמה, על דרך עניין העקודים. יש כוחות שהם כבר נמצאים ככוחות, לא כיולים, אלא ככוחות, אבל לא מתלבשים בעברי הגוף. יש את הדרגה השלישית, איך שכל כוח נכנס לאחד האיברים מהגוף. שזה בדיוק אותו חלוקה. הנפש, בלי כוחות, כוחות הכלולים בנפש, היולים, פוטנציאל לכוחות, עקודים. הכוחות בנפש, איך שהם ככוחות, אבל לא מתלבשים באיברים, הכוחות שמתלבשים. איפה עיקר הגילוי של עצם הנפש? הברודים. היה לכאורה מתאים לומר, שמכיוון שהכוחות היולים הם הכי קרובים לנפש, לכאורה הם הכי יגלו את הנפש. ומזה היה נגזר לומר, שלכאורה בדרגה של הקודים, שהעשר ספירות כמציאות אחת, שם כנראה זה המקום הכי קרוב לעצם. לפי דברינו שהסברנו, מה זה אנטוחד ולא בחושבן? איפה מתגלה האנטוחד? בלא בחושבן. איפה זה הלא בחושבן? איפה שיש הרבה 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 נבראים. אין חשבון, מה רבו בעשיך השם, מה גדלו מעשיך השם, איך שהם בבחינת ריבוי בעולם הזה הגשמי, כאן מתגלה דווקא האנטוחד. אז אתה שואל איפה נמצא האוצר האינסוף? האינסוף נמצא פה, כי האנטוחד מתגלה במקום שלו בחושבן. כמו שזה מתגלה דווקא בדרגת הברודים, כמו שדיברנו בתחילת ההידרזותה, מה היה בתחילת ההידרזותה? שהבוצינה הזה מתגלה איפשהו מתפשט לכל פינה ולכל עבר. זאת אומרת, אני רוצה לגלות את הנקודה העצמית, אני צריך לראות את ההתפשטות במרחב. איפשהו ממנו נהיה את המרחב ואת הריבוי, פה אני באמת מגלה את האנטוחד ולא בחושבן. זאת אומרת שדווקא במקום הזה, שיש כוחות איך שהם בעברי הגוף, מה אני רואה אבל בעברי הגוף? איפה אני רואה את האינסוף בעברי הגוף? הרי בפועל יש רק רמח איברים ושסה גידים. איפה אני רואה את האינסוף באיברים? בזה שאני רואה שכל האיברים עובדים באחדות מוחלטת. בזה שהאיברים עובדים באחדות מוחלטת, כאן בתוך הגבול אני רואה כוח אינסופי. אם לא היה בהם כוח אינסופי, כל איבר ואיבר היה מושך למקום שלו. זה שכל הריבוי איברים, חוכמת הרפואה בפשטות, עובדים בצורה של התקללות הכוחות זה מזה, ומתחברים אחד לשני, החום והקור והאיברים והדחץ דם, הכל תלוי אחד בשני, הכל. עד הפרט הכי, אתה יכול לגעת ברגל, לדעת מה שקורה בראש, אתה יכול לגעת בראש, לדעת מה שקורה ברגל, כל האיברים, הכל זה מציאות אחת. זאת אומרת, ההתקללות הזו, שיש בעברי הגוף, באה מהמקום של האנטוחד. זה הנקודה השלישית, שמגלה לנו שבתוך מציאות העולם הזה, בריבוי הנבראים, איך שמתגלים כריבוי, אבל איפה שיש את האחדות שבנבראים, פה אני רואה את גילוי כוח האינסוף. בואו נראה את זה בלשון המאמר. אלא דווקא לאחרי שבאים בהתחלקות לכמה חלקים בגוף, עד שנעשה התקללות הכוחות זה מזה, ועד להתקללות בתכלית, ועד לאחדות הפשוטה, כאן מתגלה האינסוף. זהו גם מה שמבואר בהמשך של בעל ההילולה, שהפירוש אור אינסוף למטה עד אין תכלית, הוא שהגילוי וההתפשטות הוא בבחינת אינסוף ובלי גבול. ובלשון ההידרזוטרה, לכל סתר ואיבר, לכל פינה ועבר, ולכן מהאור הזה נעשים עולמות וספירות עד אין קץ. נו, אז איפה מתגלה האינסוף הזה? אמרנו שהאינסוף הזה מתגלה בריבוי הנבראים. אבל אני רואה את הנברא מוגבל. אני אומר, מה רבו מעשיך השם? אבל אם אני אספור את כל הנבראים שבעולם, אני אגיע למספר מוגבל או למספר לא מוגבל? מוגבל. אני אגיע למספר מוגבל? זאת אומרת, בעצם אמרת לי שמה, אנטוחד ולא בחושבן. האנטוחד מתגלה בריבוי הנבראים שישנם. הבנתי, יש ריבוי נבראים. או ריבוי כוחות מתקללים אצל האדם. אבל ריבוי הכוחות שמתקללים אצל האדם, זה גם סוף כל סוף כוחות מוגבלים. אולי בכוח ההולדה. אפשר להגיד... כוח ההולדה
הוא גם כוח מוגבל, מכיוון שאפשר לספור כמה הנבראים היו מאז שנברא העולם ועד היום, כמו שאפשר לספור כמה צמחים שהיו מאז בריאת העולם ועד היום, אפשר לספור. אז מה הפירוש בפשטות? בפשטות הכוונה לומר, אתה אומר, אנטוחד זה לא בחושבן, הריבוי הזה, הריבוי האינסופי, שהוא בעצם כן יש לו גבול, אבל הוא מתרבה ומתרבה ומתרבה, ואני לא רואה כרגע משהו שיעצור אותו, זה מראה לי שיש פה כוח אינסופי. אתה צודק שמבחינה מספרית, ודאי שאפשר לספור כמה נבראים היו, אפשר לספור כמה נבראים וכמה צמחים, כמו שאפשר לשער כמה טיפות יש בים, ככה אפשר לספור כמה כוחות וכמה נבראים, אבל בריבוי הזה, זה מראה לך שזה מגיע מנקודה אינסופית. ימשיך הרבי ויאמר בקטע הבא, שימו לב, שזה שבפועל העולם הוא מוגבל, והוא מכיל כוחות מוגבלים, זה לא אומר שהכוח שנמצא בעולם הוא כוח מוגבל. זה רק אומר שהעולם כרגע, איך שהוא נמצא, הוא כרגע כלי לדברים מוגבלים. אבל בעצם הכוח שיוצר דברים עוד ועוד ועוד ועוד, זה בעצם כוח אינסופי. זאת אומרת, נכון שאני כרגע נמצא במקום שאני יכול מבחינה תיאורטית לספור כמה היו. אתה צודק. אבל בעצם הכוח שמהווה אותם, הכוח שמהווה אותם הוא כוח אינסופי. כלומר, הגבול הוא רק מציאות הכלי של העולם. מצד מציאות הכוח שמהווה אותם ונמצא בתוכם כרגע, הוא כוח אינסופי. אבל מה לעשות שהם בכלים שלהם לא יכולים לתפוס בלי גבול. זאת אומרת, ההגבלה היא מצד הכלי ולא מצד מציאות האור שמהווה אותם כרגע. מכיוון שהכלי של העולם הוא כלי מוגבל, לכן בפועל יש כאן מספר. בואו נראה זה בלשון המאמר, אחר כך יהיה זמן לשאלות. אמנם כל זה הוא רק למעלה מהצמצום. ששם דווקא ישנו העניין לספירות אין קץ. לפני הצמצום יש בפועל ספירות אין קץ. כידוע, מה שכתוב מאמר של אדמור הזקן, שמביא הצמח צדה בכתב יד רב פנחס רייזיס, דיבור המתחיל המאמר 60 ימי מלאכות, בביאור העניין דה ספירות אין קץ, שבעצמות ומהות לא שייך עניין של ספירות כלל. אם מדברים על הקדוש ברוך הוא בעצמו, אי אפשר לומר את המושג ספירות בכלל. ולאחרי הצמצום, לא שייך לומר ספירות אין קץ. למה? כי אחרי הצמצום אנחנו יודעים שיש רק 10 ספירות. 10 ולא 9 ו-10 ולא 11. לא יותר מ-10 ולא פחות מ-10. ורק למעלה מהצמצום ישנו העניין זה ספירות עד אין קץ. אז אם מדברים על ספירות אין קץ, בפועל זה רק לפני הצמצום. אבל גם אחרי הצמצום, בתוך העולם המוגבל, בתוך העולם של ולא בחושבן, שיש המון המון המון, בלי חשבון, בתוך העולם הזה, הכוח שנמצא בתוך ולא בחושבן, הוא כוח אינסופי. זה הקטע הבא. זאת אומרת, האינסוף בהתגלות, או בעצמוס שאין לו תחילה, או באור שלפני הצמצום, שדבוק במקורו. לאחרי זה, אחרי הצמצום, הספירות הם רק 10. אבל בתוך המציאות המוגבלת של העולם, הכוח שמהווה ומחיה כרגע בתוך העולם המוגבל הוא כוח אינסופי. רק הכלי פשוט לא יכול להכיל, אז בכלי בסוף אפשר לספור את המספר של הנבראים. אבל הכוח בעצמו הוא כוח אינסופי גם בתוך מציאות הפשוט. אז זה ממשיך במאמר. הנה מה שנאצלו הספירות במספר 10, זה על ידי הצמצום. ובכל זאת, הנה גם אחר הצמצום, ניתבו מכל מקום, עולמות בלי גבול ובלי שיעור. אחרי הצמצום, התהוו עולמות בלי גבול ובלי שיעור. איך זה יכול להיות? הרי נמצאים אחרי הצמצום. איך יכול להיות שאחרי הצמצום יהיה עולמות בלי גבול? והעניין בזה, הנה, כאשר הספירות נמשכים בעולם האצילות, הרי אם היותו עולם האחדות, והספירות שבו הם בלי מה, הרי הם במספר 10 דווקא. בפועל בעולם האצילות כמה ספירות יש? 10. יתרה מזה, שגם הספירות הגנוזות הן מספר 10. 10 ולא 9, 10 ולא 11. גם הספירות הגנוזות, איך שהן נמצאים, גנוזות במעצילן, שבזה נקרא בעולם העקודים, גם שם מה אתה אומר, מה גנוז? 10 ספירות גנוזים. לכאורה, כיוון שמצד עצמם הספירות הן עד אין קץ,
כיצד נעשים בעולם האצילות המספר דעשר ספירות דווקא? אתה אומר שבמקור שלהם הם בלי גבול. איך אחרי הצמצום הם נהיו דווקא עשר? העניין הוא שזהו מצד הצמצום ומקום פנוי, שזהו צמצום הראשון שהוא סילוק האור לגמרי, קדוש ברוך הוא סילק את הבלי גבול לגמרי, וכיוון שעל ידי הצמצום בא האור והגילוי בבחינת מידה וגבול, לכן נעשו הספירות במספר עשר. זאת אומרת, עלה ברצונו אחרי הצמצום שיהיה עשר. יכל להיות שאחרי הצמצום יהיה עשרים, עלה ברצונו שהסיפור יהיה עשר, ויש כמה הסברים מה יש במספר עשר, ראש תוך סוף, וכל אחד מהם יש בו ראש תוך סוף, והמקום המחזיקם ביחד זה עשר. אז יש סוד במספר עשר. ועל זה מבאר במאמר שהעניין זה בלי גבול, הוא לא רק לפני הצמצום, אלא גם לאחרי הצמצום. שנעשה את ההגבלה די 10 ולא 9, 10 ולא 11, ישנו גם העניין שהספירות הן באופן של בלי גבול. איך זה יכול להיות? הבנתי שלפני הצמצום יש בלי גבול, כי לפני הצמצום מאיר אור אין סוף שהוא דבוק במקורו, והמקור אין לו סוף ואין לו התחלה, אז גם בספירות יכול להיות ספירות אין קץ. אבל אחרי הצמצום איך יכול להיות? כפי שמבאר אדמור הזקן ובא בדרוש ג' שיטות, ובארוכה יותר בכמה דרושים שלא נתפסו, שהספירות דאצילות כמו שהן באצילות, הן באופן של בלי גבול. ועד כדי כך, שכדי שיוכלו להיות הנבראים דביה, שהם נבראים מוגבלים, הרי זה דווקא על די בחינת נעל דשכינתה, שעל זה נאמר בפסוק, מה יפו פעמייך בנעלים, שזה עניין המלאכים מתת וסנדל, שהם נקראים נעלי השכינה. מה כתוב כאן? אם אתה דן על עולם האצילות, בעצם, האור באצילות הוא בלי גבול. זה שבאצילות קוראים לו 10 ולא 9, זה מצד הפעולה שלו בעולמות בריאה, יצירה, עשייה. וכדי שהאור שהוא בלי גבול באצילות יוכל לפעול בביאה במספר 10, חייבים נעליים. כמו שאדם לובש נעליים, אז הנעליים זה הגנה כדי שיוכל לדרוך למטה. אז המלאכים, שהם נקראים נעלי השכינה, הם מצמצמים את האור הבלתי גבולי באצילות, והופכים שיהיה גבול בביאה. כלומר, אם אתה דן על האצילות מצד אצילות לכשעצמו, אצילות הוא בלי גבול. אבל מכיוון שהאצילות נמצא כדי שסוף כל סוף יהיה בביאה גבול, לכן באמצעות המלאכים נוצר גבול באצילות, שימו לב, לא לשם הציור דאצילות, אלא על שם הפעולה של אצילות בביאה. זאת אומרת, כשמדברים על עולם האצילות צריכים לשאול ככה, אתה מדבר על אצילות בתור מה שהאצילות הוא לעצמו, או שאתה מדבר על המציאות של אצילות כפעולה בביאה? יש מה שאני ויש מה שאני פועל. אם אתה מדבר על אצילות כאצילות, אז בעצם האור באצילות זה 10 ספירות בלי מה, וגם האור של אצילות הוא בעצם בלי גבול. היום אומרים שבאצילות זה 10 ולא 9, 10 ולא 11, זה הקוד מצד נעלי השכינה, שזה המלאכים הכי גבוהים, שעניינם לקחת את האור הבלי גבול שנמצא באצילות, ולהגביל אותו כדי שבביאה יהיה גבול בנבראים. אז זאת אומרת שבעצם כל המהות של עולם האצילות מצידו, מצד מה שהוא, הוא בלי גבול. אבל כדי שיהיה גבול בנבראים דביאה, אז נוצר בו עניין של גבול לעניין הפעולה שלו, ולא לעניין מה שהוא בעצמו. ויתרה מזו, שאפילו ספירת המלכות שהיא סוף עולם האצילות, עד שבאצילות גופה היא התחלת העולמות ומקור ושורש לביאה, כיוון שכללות עניינה הוא עניין הגילוי והאותיות, הנה ביותם באצילות, ערם אותיות בלי גבול. זאת אומרת, בעצם באצילות, אפילו במלכות דאצילות, שמלכות דאצילות זה כבר ממש ההתחלה לעניין של ביאה, אבל במלכות דאצילות יש ים וארץ. יש הפנימיות של המלכות, יש החיצוניות של המלכות. הפנימיות של המלכות גם בעולם האצילות, יש שם אותיות בלי גבול. ורק לעניין הפעולה בביאה נוצר עניין של גבול. בדרך כלל תמיד מה אנחנו לומדים, ככה בדרך כלל קל יותר להסביר, שביאה זה גבול של נבראים, והאצילות זה גבול של אלוקות. אומר הרב, בתוך אצילות גוף צריך לדייק. בתוך אצילות, האצילות, האור שבאצילות הוא בלי גבול. הפעולה של האור באצילות זה מוגבל. בעצם אפילו מלכות באצילות,
היא מצד עצמה, יש בה אותיות בלי גבול. הפעולה שהיא פועלת בביאה זה מספר 10. הוא ממשיך במאמר ראיה לדבר, שבעצם גם באצילות, מצד המהות של האצילות, זה בלי גבול. שזהו מה שכתוב בידרי רב, שבגלגל תיאת ותריסר אלפי אלמין. כתוב בזוהר, בחלק שנקרא הידרה רבה, שבדרגה של גלגלתה נמצאים 12,000 עולמות. הנה, המספר הזה דיוד בית אלף, הוא רק לפי העניין שמדבר שם. אבל באמת הוא בלי גבול. שאומר שם יוד בית אלף, הוא לא מתכוון יוד בית ולא יותר. הוא מדבר עוד פעם לעניין הפעולה ולעניין העולמות ששם מדובר באותו דרגה, הוא נוקט את העניין יוד בית. אבל לא מצד העצם של העניין. כמו שאמרנו לעיל שזה שאומרים 10 באצילות, זה לא מצד אצילות, זה מצד הפעולה בביאה, אז גם שם מה שאומר שבהידרה יושבים 12,000, זה לא מצד ששם זה גבול, אין שם גבול. מצד הדרגה לאיפה הוא רוצה להשפיע, אז הוא אומר כרגע את המספר 12. כמו שמבאר עצמא צדי בליקוטי תורה, פרשס במדבור, שאלפים ורבבות אלמין דיאת ובגלגלתה, אין לן אלמין ממש, הם בכלל לא עולמות. אלא כשיומשכו למטה, יתווה מהם כל כך על ממפועל ממש. שימו לב, שימו לב. המספר שאומרים שמה, זה לא על מה שקורה שמה. המספרים שאומרים באצילות, זה לעניין הפעולה, שזה יגיע אחר כך לסדר העולמות למטה, אתה אומר 12,000, 10 ולא 9, זה אתה מדבר על הפעולה, שזה יתרחש כבר בביאה. מה יקרה? יקרה 10 ויקרה 12,000 עולמות, אתה לא מדבר על העניין בעצמו. העניין בעצמו גם איכשהו באצילות, ואפילו במלכות האצילות, זה עדיין אותיות בלי גבול. ומכל זה מובן, כשהעניין דאור אינסוף למטה עד אין תכלית, שהגילוי וההתפשטות ובחינת אינסוף הוא בלי גבול, הוא לא רק לפני הצמצום, אלא גם לאחרי הצמצום. אנחנו רוצים לדבר שאור אינסוף למטה מטה עד אין תכלית, שזה בעצם האוצר סתום. שנותנים לנו, אז הרב מביא פה עכשיו פרק שלם, תדע שהבלי גבול נמצא בעולמות, ודווקא בעולמות, אבל לא בחושבה נמצא בעולמות, היש האמיתי ביש הגשמי, לא רק היש הגשמי נמצא ביש, היש האמיתי נמצא דווקא ביש הגשמי, אלא הריבוי נמצא דווקא בעולם הזה, האחדות שבנבראים נמצא דווקא בעולם הזה, כל הדרגות שאומרים למעלה מספרים גבוליים עד סוף עולם האצילות בינתיים, זה הכל לא מדברים על המשפיע בעצמו. מדברים מה משתלשל ממנו, מה נמשך ממנו, אבל הוא בעצמו הוא עניין של בלי גבול. ולכן יש בלי גבול שנמצא בכל העולמות, וכפי שיסביר בפרק הבא, שהבלי גבול לא מסתיים במלכוס דה אצילס, כמו שהוא אוחס כאן באות הזאת, אלא באות הבא הוא פתאום יוכיח לך שגם בביאה, ששם באמת זה כבר 10, שם כבר אין פלפול, שזה רק לעניין הפעולה ולא לעניין המשפיע, גם שם בעצם יש אינסוף. אבל כרגע הוא אוחז במאמר, שכל הדרגות שדיברנו עד מלכות דה אצילות, זה בעצם הגילוי של אנטו חד ולא בחושבן.